בוא'נה, אחי, איך עושה כבשה? נראה לי לא עושה לא, זה יותר כזה זה אחי. בוא'נה, מיכאל, תעביר לה את הבו צ'יפס. כן, כמו נשאלת? היידה! איזה שיר יהיה פה, וואי וואי! וואי, חולה סרגון! וואו, אחי, אני מתרגש. היידה! עכשיו בלילה, סתה בלגן, זרקנו כיסאות ושברנו את השולחן, כל הסיגון שלי ואני מוכן, שנתיים מדריכים ומשתתפתי מזמן, נה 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 נחשון, אם אנחנו לא מסתים אתם בדיכאון, נה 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 נחשון, עומד פה במפקד באיזה שיגעון, נה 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 נחשון, שוב לא נעמוד עד לאור ראשון, נה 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 נחשון, באנו לעשות אווירה של העליון. הלכנו לבקר חולים עם סטנדאפ בזפנו מאחים במועדון ניסה תמיד כיף לי כל הזמן שמגיע אני בביקי תפתחו לי, מחפש את הקלט גודל לי אני נמצא פה עם החניכים שלי עושה את הפעולה ואיזה כיף לי נכון בבעילה, סתה בלגן זרקנו כיסאות ושברנו את השולחן כל השיגון שלי ואני מוכן שנתיים מדריכים ומצטרפתי מזמן נה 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 נחשון אם אנחנו אתם בדיכאון נה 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 נחשון עומד פה במפקד באיזה שיגעון נה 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 נחשון נשארים פה לעבוד עד לאור ראשון נה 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 נחשון באנו לעשות אווירה של העליון היידה! נראה לי לא שמעו אותנו, אחי.